הסרט מות המשוררת שיצא בקולנוע ב-8 למרץ, יום האישה, מספר סיפורן של שתי נשים שבאות מעולמות שונים, ויד המקרה מפגישה ביניהם ומשנה את גורלם. דנה גולדברג ואפרת מישורי יצרו את הסרט. הסרט בעצם נעשה על ידי נשים בלבד. השוני בין העבודה בתיאטרון וקולנוע זה תהליך שונה לחלוטין. אני כבר מדברת על צורת המשחק, יותר קטן, יותר גדול. בקולנוע גם לא חייבים לדבר, גם עדיף לא לדבר. מה שאפשר להעביר בקולנוע ברבע מבט, בתיאטרון בעצם בשורה 4 כבר נגמר הקלוז שלי. בקולנוע אני מתרכזת במשהו מאוד אינטימי, קטן, ובתיאטרון בדיוק הפוך, אני מתחילה ואני צריכה את כל אלה 600 או 1,000 שיושבים בעולם, אני צריכה לעבור איתם את כל הדרך הזאת תוך שעה וחצי. שחקן, כשרואה אותו פעם ראשונה על המסך, הוא לא יכול לראות סרט, הוא רואה את עצמו. ומי שמצפה משחקן ושומע את השחקן מדבר על הסרט, הוא משקר. זה נגד חוקי הטבע.